שמעתם? שמעתם? מה, לא שמעתם? אז כנסו לאודיו סטור ותשמעו. אודיו סטור, חנות ציוד השם הגדולה בישראל, עם 57 מותגים של רמקולים ואוזניות, לכל צורך ולכל תקציב. אז כנסו כבר היום לאודיו סטור ותשמעו. איזה כיף לארח בממתקים, חטיפים, ערימות בורקסים ושתייה קלה. כאלה אנחנו, מפנקים. אז זהו, במשקאות קלים יש המון סוכר. ואנחנו כבר יודעים, צריכה מוגזמת של סוכר יכולה להוביל לסוכרת מסוג 2, להשמנת יתר, לכבד שומני ואפילו למחלות לב. 480 מיליון בני אדם בכל העולם חולים בסוכרת מסוג 2, ו-43% מכל הסוכר שאנחנו צורכים מגיע ממשקאות ממותקים. אתם קולפים? זה מטורף! גם ככה כולנו צורכים סוכר בכל יום בלי לדעת. אז מה צריך לעשות? בבית שותים מים. לאורחים נגיש קנקן מים. אפשר גם להפתיע במגוון תוספות מעניינות ומרעננות. וזכרו, לסוכר שמות רבים. אף פעם לא מאוחר מדי ולא מוקדם מדי להקנות הרגלי תזונה בריאים. לחיות בריא זאת הבחירה שלנו. לטיפים היכנסו לאתר משרד הבריאות. שלום, ותודה שהתקשרתם למזרני עופר. אנא המתינו, ונציגי המכירות שלנו יתפנו לעזרתכם. חדש במזרני עופר, מזרן מתנפח זוגי מתנה בקנייה מעל 600 שקלים. מזרני עופר, אתם יכולים לישון בשקט. כל ישראל מירושלים, כאן אלכס דשבסקי והרי החדשות. תחילה עדכון מזירת המלחמה במטבח. בסביבות השעה 4 לפנות בוקר, פרצה פלוגת צבא הנמלים את המחסום סביב השולחן וכבשה את הפינה הצפונית. בתגובה פתח צבא התיקנים בהפגזה אווירית של האזור, אך לעת עתה ללא תוצאות. מלשכת דובר צבא הנמלים נמסר כי המתקפה הייתה מתוכננת מראש, והנה שלב ראשון של מבצע לכיבוש השולחן כולו. נמשיך לעדכן אתכם בהתפתחויות נוספות. בבריסל נפתחה אמש ועידת מגדלי התנאים העולמיים. וזאת הייתה וידני הוסטון האלוהית עם I will always love you מתוך הפסקול של שומר הראש 1992 זהו הפסקול הנמכר ביותר בעולם, אפילו כיום, ואני חושב שלא קשה להבין למה. אני זוכר כמה הופתעתי בזמנו לגלות שהשיר הזה לא נכתב עבור וידני היוסטון או עבור הסרט הזה, ושהוא בעצם קבר לשיר של דולי פרטון. אם לא שמעתם מעולם את הגרסה המקורית, אתם מאוד תופתעו. הנה, תנסו. מתוך המיתולוגיה הנורדית, מאת ניל גיימן. היא מאוד יפה כשהיא כועסת, אמר תור. אפשר להבין למה האוגו רוצה להינשא לה. סתום את הפה, חזר לוקי ואמר. הם כינסו את האלים בהיכל הגדול. כל אל ואלה היו שם, כולם פרט לפריה, שסרבה לצאת מביתה. כל היום הם דיברו, הידיינו והתווכחו. לא היה ספק שהם זקוקים למיולניר, אך כיצד ישיגו אותו בחזרה? כל אלה וכל אל העלו את הצעותיהם, ולוקי דחה כל הצעה והצעה. בסופו של דבר נותר רק אל אחד שלא דיבר, היימדל, מרחיק רעות, המשקיף על העולמות. אין שום התרחשות בתבל שהיימדל אינו רואה, ולעיתים הוא רואה גם אירועים שעדיין לא התרחשו. ובכן, שאל לוקי, מה אתה אומר, היימדל? יש לך הצעה? יש, אמר היימדל, אבל היא לא תמצא חן בעיניכם. תורנקיט את הגלופו על השולחן בעוצמה. לא חשוב אם היא תמצא חן בעינינו או לא, אמר. אנחנו אלים! אין דבר שהנוכחים כאן לא יעשו כדי להחזיר את מיולניר, פטיש האלים. ספר לנו מה העצה שלך, ואם היא עצה טובה, היא תמצא חן בעינינו. היא לא תמצא חן בעיניכם, אמר היימדל. היא תמצא חן בעינינו, אמר תור. אם ככה, אמר היימדל, אני חושב שאנחנו צריכים להלביש את תור ככלה, לענוד לו את רבידה בריזינגמן, לחבוש לו נזר כלולות, למלא את שמלתו כך שייראה כמו אישה, להסתיר את פניו בינומה, לענוד לו מבטחות מצלצלים כפי שנשים עושות, נכסה אותו בתכשיטים מכף רגל ועד, הרעיון הזה לא מוצא חן בעיניי! אמר תור. אנשים יחשבו ש... טוב, הם יחשבו שאני נוהג להתלבש בבגדי נשים!